שלך לרגע? כן. קלוד הובר בוקובסקי, אתה צריך להחליט עכשיו, אתה או הצו? אני לא מבין על מה אתה מדבר. אתה רוצה למות בקרב? לא. אז תן הצו שלך להסתער אל האש במקומך. היי, היי בן אדם! היי, חכה רגע! תפתיר לי את זה! ויופי, איזו אהבה בלי דופי, אין עוד עליי עוד שקר, ים של